אתה זוכר שהוא רק מעמיד פנים? שיהיה לו נוח, או לתפס לו אגב באמת. תודה, חמי. מה אתם מתמקמים פה? אפשר לסגור את החקירה. ניבה גנבה את השופר. שנייה, זה בכלל לא בטוח. יש לנו וידאו שלה מסתלקת מזרועת הפשע. וידאו. צריך לצאת ולתפוס אותה, לא לשבת פה ולשמוע חפירות ארכיאולוגיות. רחמים? יכול להיות הסבר אחר, זה פשוט לא מתחבר. למה שהיא תגנוב את השופר שהיא מצאה? אז לאן הגברת הנכבדת נעלמה בדיוק כשהשופר נעלם? יש לנו חשודים, אני אמתי, הזדמנות. ניבה... אולי זה שהיא נעלמה זה רק חלק מהתוכנית של הגנב. הלכת רחוק. איך האלימות של ניבה עוזרת לגנב? אולי זו הסחת דעת. אולי היא ראתה משהו. יש 1,000 אפשרויות. אולי ואולי ואולי. אבל מה כן? מי החשוד שלנו? נו? אני עוד לא יודע. נו באמת. יפה, אתם מתקדמים. אז אז זאת את לא ניבה. ניבה. בדיוק. כמו שלימדתי אתכם. להחזיק את כל החשדות ביד פתוחה, וברגע האמת אגרוף. עכשיו חזרה לחקירה. את הבנת מה אבא התכוון? אין משהו שאני לא יכולה לפצח חוץ מאת אבא שלנו.